שלום לכולם. אנחנו מתחילים סדר לימוד בעזרת השם של הלכות שמיטה בקרקע, בפירות וכל הדברים הנלווים לנושאים האלה. אולי מתאים לפתוח בדברי הרמב״ם בפרק א' מלכות שמיטה ויובל פרק א' הלכה א', שם נאמר מצוות עשה לשבות בשנה השביעית מעבודת הארץ ועבודת האילנות. שנאמר ושבתה הארץ שבת לאדוני, ונאמר בחריש ובקציר תשבות. וכל העושה מלאכה מעבודת הארץ או האילנות בשנה זו, ביטל מצוות עשה, ועבר לא תעשה, שנאמר שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. ממשיך הרמב״ם, אינו לוקה מן התורה אלא על הזריעה או על הזמירה, ועל הקצירה או על הבצירה. אחד כרם ואחד שאר האילנות. הרמב״ם בעצם מלמד אותנו שיש ארבע לאווים בתורה של זריעה, זמירה, קצירה ובצירה לגבי הלכות שמיטה ויובל. דהיינו אדם שזרע, זמר, קצר ובצר, עבר על הלאווים של עובר על הלאווים של שהתורה אסרה, במפורש בפרשת בהר שנאמר שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, צפיח קצירך לא תבצור ואת ענבי נזרעך לא תבצור. ומלמד אותנו הרמב״ם שיש עוד מצוות עשה ושבת הארץ שבת להשם, שזה הפתיח של פרשת בהר שנאמר כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם ושבת הארץ שבת לאדוני. אלא שנחלקו הפוסקים מה המשמעות של מצוות עשה ושבת הארץ. האם זאת מצוות עשה שהיא נלווית לאותם ארבע איסורים מפורשים בתורה, כלומר אדם שבר חיוב ישראל שמוטל עליו לקיים את מצוות התורה, אומרת לנו התורה אם הוא יעבוד בשביעית, בעבודות שהן אסורות בשביעית, אם הוא יעבור על אחד מאיסורי שביעית, הוא גם בפועל מבטל איסור עשה ושבתה הארץ, או שאיסור ושבתה הארץ הוא איסור עצמי, הוא בעצם אומר לנו שאנחנו צריכים לדאוג שהארץ לא תעבד בשביעית. זה לא קשור לאדם מסוים. גם אם גוי יעבוד, אנחנו צריכים למנוע את זה ממנו כדי שהארץ לא תעבד בשביעית. גם אם אדם לא בר חיוב בכלל יעבוד בה, אם אנחנו, יש לנו יכולת למנוע ולא מנענו, ביטלנו מצוות עשה ושבתה הארץ. יש לדיון הזה, זה לא סתם דיון למדני גרדה, יש לזה השלכות מאוד מעשיות. אחת הדוגמאות המאוד בולטות, זה בתחום של הגינון בבתים המשותפים. יש הרבה פעמים אנשים שהם גרים בשכנות לאנשים שלא שומרי מצוות, וועד הבית מעוניין שהגינה בשנת השמיטה תעבד כרגיל, ויש להם גנן, שהגנן הזה עושה את כל המלאכות כרגיל, שוטל, זורע, עושה את כל הגיזומים, בין אסור, בין מותר, זה לא מעניין אותו, ולא מעניין את ועד הבית. מה מוטל על הדייר שומר המצוות לעשות במצב כזה? אז אם מדובר על גנן גוי, אז לפי מי שסובר שהמצוות עשה ושבתה הארץ שבת להשם, היא מוטלת עלינו שהארץ לא תעבד בכל מצב, אז אפילו אם הגנן הזה הוא גנן גוי, אז הדייר שומר המצוות צריך לדאוג שוועד הבית יעסיק גנן שעושה את העבודות באופנים המותרים. כמובן לא בלי לפרט עכשיו את כל הדברים, אבל זה מוטל גם על כל אחד ואחד מתיירי הבית, שהקרקע תעבד באופנים המותרים בלבד. לעומת זאת, מי שסובר שאין איסור ושבתה הארץ כשאדם לא מחויב במצוות עובד בשדה, דהיינו, אם גנן גוי עובד, אין שום בעיה של ושבתה הארץ. אז במקרה כזה, הדייר שהוא לא שומר, שהוא שומר מצוות, הוא לא צריך לצאת מכליו כדי למנוע את זה. כמובן, שאם גנן יהודי עובד בקרקע שלי באיסור, אז אני צריך למנוע את זה ממנו מצד אחר, שאני צריך לא לסייע לדבר העבירה. מכיוון שעוד אדם הוא בר חיוב, והוא עובד באיסור בשדה,
אז כמובן אני צריך למנוע את זה ממנו, אבל לא יותר מזה, אני צריך למנוע את זה עד כמה שאני יכול. אבל מכיוון שיש בזה מחלוקת פוסקים, אז יש פוסקים שכתבו לחשוש לדעות שיש מצוות עשה ושבתה הארץ גם כשגוי עובד בשדה באיסור, אז כתבו אותם פוסקים שאם ועד הבית לא מסכים לשתף פעולה, לעבוד בגינה על פי הכללים המותרים בשמיטה, אז אדם שהוא שותף בוועד הבית, הוא צריך להודיע שהוא מפקיר את החלק שלו בגינה, בכדי שהוא לא תהיה לו אחריות שהארץ, שהשדה שהוא שותף בה, נאבדת באיסור בשביעית.